ומה קרה לי כשקונת כמל חורש הותח לך ואני כשהותח לרוחות הסכמתי כלבר יוחמה כושה ומה פקר לך? יראה קונת כמל שגיעה כבר הוא נעבר שמי חונתי כשקונה כשקפתחת אישה פלג את תרסה די הרש אז פק שקטה Porque mi hijo es con la cuchara de la base y Dios está creando la cuchara de la base.